בת 12 מקריית אונו. אני אוהבת שופינג. אני כל הזמן מבריזה מהלימודים בשביל ללכת לקניון. אני לא אוהבת לימודים. אף פעם לא אהבתי. אני הכי אוהבת את היופי. אף אחד לא עומד בפניי. יש לי משהו בעיניים שממיס לבבות. זה המבט שלי. תסתכל. החלום שלי שתהיה עיר על שמי. יצאת לשלום מהעיר לי. וזה יקרה. אני נסיכה. אנשים שרואים אותי עם הכתר על הראש מבינים שצריך להתייחס אליי בכבוד ולעשות כל מה שאני רוצה. אני נחשבת בחורה עם סטייל. לכל מקום שאני הולכת שואלים אותי, איפה זה? איפה זה? איפה קנית? ולא נראה לך שאני אגיד לך מאיפה קניתי חמודה? בקיצור, אני בן אדם נורמלי פלוס. הייתי בבטן 9 שבועות. לא, 9 חודשים. בעצם לא. רגע, 9 שבועות. לא משנה, העיקר 9. שלום, קוראים לי ויטלי, אני בן 12, לומד שנה חמישית הנדסה ביוכימית בטכניון. אני ממש אוהב מתמטיקה. שמעת פעם על מספר פאי? נו, פאי זה עוגה כזאתי, אתה יודע, אני לא אוהבת מאכלים משמינים. רק מדי פעם. יש לך כפית? פאי זה היחס בין קוטר של מעגל להיקף שלו. אני אוהב מספרים ויכול לזכור כמה ספרות. למשל, את 60 הספרות הראשונות. 3.1415923284697. די, אימא'לה, איזה חכם. נראה לי שבטח כבר זכית פעם בפרס נובל. אבל אף פעם לא הבנתי. אם נותנים פרס נובל, אז למה הוא נובל? היית פעם בזוגיות? מעולם לא הייתה לי חברה. התאהבת פעם? כן פעם, אבל לא הראיתי את זה. לא מסתדר לי עם בנות פשוט. אף פעם לא דיברתי איתן. אוף, אני רעבה. בא לך דג מלוח? דג מלוח? דג מלוח גר בים המלח. דג רגיל גר בים רגיל, לא? בסיסי. מה, נוסעים לים המלח? לא, ניסע לירושלים, לגן החיות התנ"כי. בגן החיות התנ"כי אין מזוזות בכלובים, וזה עוד גן חיות התנ"כי. לא נוסעת לשם. אם כבר נסיעות, אז אתה יודע שאתמול הייתי בתל אביב? תשמע קטע. הייתי בכיכר רבין. איזה צירוף מקרים מגניב. שגם קוראים לכיכר רבין, וגם רבין נרצח שם. נו, ויטלי, משעמם. מתי יש לך יום הולדת? מתי יש לי יום הולדת? אני בקושי זוכרת מתי נולדתי. מזל שיש לי יום הולדת בתאריך הזה, כי תכלס, אם לא הייתה לי יום הולדת, בתאריך לידה שלי, אפילו את זה לא הייתי זוכרת. למה את לא עשית מסטיק? את לא יודעת שזה לא בריא לבריאות השיניים? נכון. תגיד, כמה פעמים בשנה אתה הולך לשיננית? כל חצי שנה. אבל צריך פעמיים בשנה. יואו, איך אתה מגזים. נו, ויטלי, משעמם. מה עושים? בוא נשחק במשחק המשפטים. אני אתחיל משפט ואת תמשיך. אם אין קמח, אין לחם. נו באמת. אני חושב משמע דבר שיש לי ראש. לא בוכים על גבר, הוא לא שווה את זה. רגע, מי אמר שלי טיפשה? אני שומעת נכון? ממש לא. אני אספר לכם מי זו לי. לי לומדת אצלי כבר שנה שנייה, ואני יודעת עליה בדיוק מי ומה היא. תלמידה חרוצה, שקדנית, אוהבת לעזור, אוהבת לתמוך, חברה נהדרת ונפלאה, ולכל מורה אני מאחלת שיהיו לפחות 5 כמוה. כל מבחן לומדת, משקיעה, שבועיים היא משתדלת, לומדת הכל בעל פה,
אבל מה? יש תוצאות, ותוצאות מרשימות. אז כל הכבוד ללי, ומי שחושב אחרת הוא זה שהטיפש. אמא, מה קרה? בעוד 4 שבועות יש לי מבחן במדעים. למרות שאני יודעת את החומר, אני מבקשת שעד אז תהיה דממה בבית. תנו לי ללמוד. לי! שאני לומדת. רגע, אבל... דממה. איוס. לומדים פה. טוב, רק אמרתי איוס. אוי, זאתי. רק לימודים יש לה בראש. טוב, יאללה, ביי. אני הולכת לויטלי ללמוד אצלו. יש כמה מושגים שאני צריכה ללמד אותו.